שלום, אני שוחחתי לפני כמה דקות עם דוקטור יהודה דוד, גיבור ישראלי. דוקטור דוד עלה ארצה, התגייס לצה"ל, בניו משרתים בצה"ל. כאיש מילואים הוא קיבל צל"ש במלחמת לבנון השנייה על הצלת פצוע תחת אש. הוא הדליק משואה ביום העצמאות. הוא הדליק משואה יותר גדולה, הוא לא רק נאבק בשדות הקרב הצבאיים, הוא גם נאבק בשדה הקרב ההסברתי, הקרב הגדול על האמת. הוא יצא לנקב את השקר של עלילת מוחמד הדורה. הסיפור של מוחמד הדורה, הסיפור השקרי, גרם יותר נזק למדינת ישראל מכל סיפור אחר בשנים האחרונות, מכל עלילה אחרת, והוא יצא לנקב את השקר הזה באמירות אמת. הוא נלחם במשך 5 שנים במערכה משפטית קשה, וקיבלנו החלטה עוד קודם לכן, קודם ידיעת התוצאה, להביא החלטה לממשלה לכסות את הוצאות המשפט שלו. בשבוע שעבר נודע שהוא ניצח. הניצחון שלו הוא לא ניצחון אישי, זה ניצחון של הצדק וניצחון של האמת, ניצחון של ישראל על מסכת העלילות של התעמולה הפלסטינית שמתפשטת בעולם, ולפי התעמולה הזאת ישראל אשמה, אלא אם הוכח אחרת, וגם כשמוכח אחרת היא עדיין אשמה. טוב, פה הוכח אחרת, ואפשר להתחיל לפוגג את גלי השקר האלה באמצעות הדוגמה הזאת. אני חושב שהיא תשרת אותנו עוד רבות. אבל מה שאני מעלה על נס כאן זה את הדוגמה האישית של אדם פטריוט ישראלי ציוני, יהודי גאה, שנרתם באופן אישי בדבקות בלתי רגילה להילחם על האמת, והוא ניצח. והניצחון שלו זה ניצחון של כולנו. אני מסיר בפניו את הכובע, אני חושב שאני מדבר כאן בשם כל השרים. אני יודע ששר המשפטים, השר יעלון, שר החוץ, אביגדור ליברמן, השר אדלשטיין, כולם נרתמו במהלך השנים הללו לסייע במאמץ הזה. אני מברך גם אותם. אני מברך היום את עם ישראל בניצחון חשוב במלחמת התעמולה. נקודה שנייה, אנחנו חייבים הרבה ללוחמים שלנו. אחד הדברים שאנחנו חייבים להם זה לשמור על המורשת של הגבורה, ולכן שוחחתי עם שר האוצר ש... ביטא את רגשותיו בעניין הזה. גבעת התחמושת לא תיסגר. אנחנו נמצא את התקציב לכך, גבעת התחמושת תמשיך לפעול. שלישית, אנחנו נפתח היום דיון על קרן הון ריבונית. אנחנו נציג את העקרונות של הקרן, היו לנו דיונים ממושכים בעניין הזה. אומנם פירות הקרן יגיעו רק עוד כמה שנים, אבל הם יגיעו. ומדובר כאן בהרבה כסף למדינת ישראל מתמלוגי הגז שנמצא בים. אני סיימתי ביקור מוצלח בקפריסין, ביקור היסטורי במובן הזה שפעם ראשונה שראש ממשלה ישראלי ביקר בקפריסין, עשיתי זאת יחד עם השר לנדאו, ואנחנו בודקים את האפשרות לשלב את מקורות הגז שלנו עם מקורות הגז של קפריסין, כי הדבר הזה יסייע בידינו אם הבדיקות יעלו שהדבר הוא טוב וכדאי. יאפשר לנו לפתח מתקני גז לייצוא הרבה יותר גדולים ממה שנוכל לעשות כל אחד לבדו. אבל בכל מקרה אנחנו יודעים שיהיו תמלוגי גז מהמקורות הישראלים. התחלנו לטפל בזה בוועדת שישינסקי. היום אנחנו מתחילים את הדיון שיביא להקמת קרן הון ריבונית שפירותיה יחולקו לצרכים החיוניים של ישראל, ובראשם החינוך והביטחון. ולבסוף הממשלה תקבל היום סקירה על מוכנות העורף. זה חלק מפעילות רצופה שאנחנו עושים בשנים האחרונות על מנת להכין את ישראל לעידן חדש שכולנו מכירים אותו, עידן של איום על העורף הישראלי. אני יודע שעבודה גדולה נעשית ועוד תעשה. תודה רבה.